גרה בצפון, בקיבוץ כנרת. בשבועות האחרונים אני חווה את המלחמה, ואני יודעת מה אנשים שגרים בצפון וביישובי קו העימות עוברים. המקלטים נמצאים במצב מזעזע. אנשים שם נמצאים בחום של 40 מעלות, בלי מזגנים. אני, כתושבת הצפון, נרתמתי וגייסתי עוד אומנים וחברים. כל התרומות מהאירוע יגיעו ישר לאנשים שבמקלטים ולצרכים האמיתיים שלהם. אני מבקשת מכם באמת לפתוח את הלב, להיות מלאכים ולעזור לאנשים הגיבורים האלה שיושבים במקלטים בצפון הארץ. תודה.